אנחנו נמשיך בסייעתא דשמיא את ההגדה של פסח עם פירוש הגרו. אנחנו בקטע עבודים היינו לפרעוי במצרים. הילד שאל שאלות, נכון? הוא שאל 4 שאלות. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות על חמץ ומצה ועל אכילת מרור ועל שתי הטיבולים, נכון? למה מטבילים שתי פעמים, פעם אחת מרור בחרוס, איזה פעם שנייה, פעם ראשונה, את הקרפס במי מלח או בחומץ, ושאלה רביעית על פסח או הסבה. בזמן המשנה זה היה על פסח, כמו שהגוהן הזכיר, אבל זה צריך להישאר 4 שאלות, ולכן זה, כיום אנחנו שואלים על הסבה, על דרך חירות, שזה בעצם מקביל למה שהיה בפסח. ולכן היום הסבה זה שאלה, כמו שראינו. טוב, ועכשיו באה התשובה, שאנחנו עונים לילד על 4 שאלות שלו. והתשובה היא, עבודים היינו לפרעוי במצרים, ויוציאנו השם אלוהינו משם ביד חזקו ובזרוע נטויו. ואילו לא יוציא הקדוש ברוך הוא את עבדינו ממצרים, הרי אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעוי במצרים. עד כאן התשובה. עוד פעם, התשובה הזאת גם תפורט הרבה יותר בהמשך, אבל הבסיס של התשובה זה בעצם מה שאנחנו רואים פה במשפט הזה. עכשיו, הגוהן יבוא ויראה איך, מה בעצם אנחנו עונים פה, מה אנחנו מתרצים, איפה אנחנו מתייחסים ל4 שאלות שבהם יש התייחסות ל5 דברים. נכון? 4 שאלות שבהם אנחנו מדברים על פסח, מצה ומרור ושתי טיבולים. או הסבה, מצה ומרור, ושתי טיבולים של מרור ושל הקרפס. עבודים היינו לפרעוי במצרים. בוא נראה את לשון הגרו. עבודים היינו לפרעוי במצרים הם ג' דברים. א', שהיינו עבדים. עבדים. ב', לפרעוי, שהיה מלך קשה. ובמצרים, שהיא מדינה קשה. הלשון ברשי, בפרשה סיסרוי, הוא מביא מהמחילתה, כשיתרו אומר, ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעו. אומר רשי, מיד מצרים אומה קשה, ומיד פרעו מלך קשה. מתחס, יד מצרים זה לשון רידוי ומרות. היד שהיו מכבדים עליהם היא העבודה. אז יש לנו פה, עבדים היינו, עצם זה שהיינו עבדים, ואז זה לא משנה איפה ומתי, עצם זה שאין לנו את החירות שלנו ואנחנו עבדים ומשועבדים, זה דבר גרוע. עכשיו, דבר שני, היינו לא רק עבדים למישהו שהוא נחמד אחרי הכל, אלא לפרעו, עבדות למלך קשה. עכשיו, המלך קשה הופך את העבדות הזאת לקשה יותר, עוד פעם, נראה אולי בהמשך, אבל זה הופך את זה ליותר קשה רוחנית, בגלל שפרעו, בגלל האליליות שלו, בסדר, המקום שבו הוא רואה את עצמו כאלוה, כלי יאורי ואני עשיתיני, זה גורם בזה הוא נהיה מלך קשה. גם מבחינה רוחנית, השיעבוד אליו קשה יותר, אבל גם מבחינה אפילו פיזית, פסיכולוגית, רגשית, אין מקום שבו יבוא איזה אלול והוא יעשה תשובה, או אפילו אם הוא, כן, לא בדיוק יהודי שמתחזק באלול, אז שויבבים. לא משנה, כן, בכל אופן שהוא, שיש לו רגע של התחזקות, רגע של שינוי חשיבה, בו הוא מרגיש כפוף, כנוע למשהו שמעליו. וזה אולי יגרום לו להקל את עולו מעל העבדים. עכשיו, כמו שאנחנו יודעים שקרה בהיסטוריה, נכון? כל מיני הזדמנויות להקל על העבדים שיסלחו לנו על הדם ששפכנו, אז היו עושים כל מיני פעולות. הגמור אומרת, כי איך זה אכול לאדומה, נכון? כשריש לוקיש הגיע ללודואה, שהם היו אוכלי אדם. אבל כמה שהם היו אוכלי אדם, היה חשוב להם שיסלחו להם על הדם שהם שופכים, ולכן מה שהם היו עושים, היו נותנים לו לבקש בקשה האחרונה, ואז הוא מבקש להם לתת להם מכה וחצי עם כל הסיפור שנמצא שם בגמורה. זאת אומרת, היה מושג, אפילו לודואה, אפילו האנשים הכי שפלים, רשעים שיש, שלא מאמינים בזכויות אדם, אלא אם כן הזכות לבשל אותם. אנשים כאלה נתנו לאדם זכות לבקש משהו כי הם לאיחול אדומה. זאת אומרת, הם פוחדים ממשהו שלמעלה מהם. אבל אם זה פרעה, אין לו ממי לפחד. אין לו למי שצריך למחול לו. הוא ימחל לעצמו מקסימום יהיה צורך. אם לי אורי ואני עשיתיני, זה שיעבוד נוראי שאין בו שום נקודת אור. אין בו שום נקודה שבה המשעבד אולי חושב שהוא צריך להתחשב במישהו. זאת אומרת, ולכן הפרעה,
אני לא רוצה להוציא את זה מההקשר הרוחני של הדברים, כי אנחנו נראה בהמשך את דברי הגרו, זה כן קשור להקשר הרוחני, אבל להקשר הרוחני הזה יש גם היבט מאוד גשמי שאנחנו יכולים להבין איך זה הופך את השיעבוד למלך קשה, דווקא בזה שהוא רואה את עצמו כמקור של עצמו, דווקא בזה שהוא כל כך... דווקא בזה שהוא כל כך רואה את עצמו כלי אורי ואני עשיתיני, זה גורם לעבדות להיות קשה יותר בלי פתרי יציאה. ואז יש לנו במצרים שהיא מדינה קשה. זה היה מקום קשה, מקום שהשם שלו מראה על המצרים שבו, על הקושי שבו. ולכן, ובזה אגב גם כאן, יש פה את הפנימיות הרוחנית של הדבר, ואנחנו בעזרת השם נראה את זה בהמשך, וגם במשמעות הגשמית, הפשוטה יותר של הדבר, אם זה פתאום ורעמסס, נכון? פתאום ורעמסס, אומרת לנו הגמרא בסוטה, שתי פירושים, אבל זה פי תהום בולעו, זאת אומרת, כל דבר שהיו בונים שם, היה נבלע בתהום, כמו, היה שם פה של התהום שבולע את כל מה שבונים, ורעמסס, ראשון ראשון מתמוסס. זאת אומרת, כל מה שבנו, בנו קיר, בנו שורה של לבנים, זה פשוט נמס, נעלם פנימה. עכשיו, הדבר הזה הוא, א', עבודה כפולה, כמובן, אם בנית הקיר, ויום למחרת הוא נבלע, ואתה צריך לבנות מחדש, עד שיתחיל להיבנות פה הקיר, כי זה בוץ, או זה קרקע כזאת שהיא, יש בה את התכונה הזאת, זה באמת עבודה מאוד קשה. עכשיו, יש בו גם עוד חלק שאין שום אפשרות לקבל סיפוק. מה שגורם לאנשים, לבן אדם, להתחיל להרים את העיניים, מעבר לנקודה מאוד מאוד קטנה שהוא בא הוא חי, ולהתחיל לקוות, להתחיל לצפות, לראות ישועה, להתחיל לחלום, בסדר? להתחיל לחלום, יש לי, I have a dream, יש לי איזה חלום, יש לי איזה תקווה, שלמרות שהמצב היום נראה מאוד גרוע, אבל יבוא יום וזה יהיה שונה, יבוא יום וזה יהיה אחרת, זה כשהאדם מסוגל להתחיל להרגיש איזשהו סיפוק במה שהוא עושה היום, בדברים מאוד מאוד קטנים. תראו לעצמכם, האדם עובד במצרים, משועבד, בונה קירות בשביל מישהו אחר, בכפייה, בסדר? כשהוא צריך את התבן והלבנים להשיג בעצמו והוא בונה. אבל אם יש לו אפשרות בסוף היום לעמוד מול קיר שהוא בנה, ולהגיד, וואו, עשיתי היום משהו, תראה איזה יופי של קיר, תראה איזה ישר, בהשוואה לקיר שלו ודאי, כן? אבל איזה קיר יפה עשיתי, הוא מחייך, טוב לו עם מה שהוא עשה, הוא כבר מתחיל לחשוב. ומתחיל לחשוב, אתה יודע מה? אני חושב שאת האבנים הקטנות יותר, הייתי צריך לשלב בין האבנים הגדולות. ואז היה איזה טקסטורה, בסדר? היה איזה מראה מסוים. אולי את האבנים היותר כהות, הייתי צריך לשים אותם באזור אחד, ואת האבנים היותר בהירות, הלבנים, בצד השני, וביחד זה היה יוצר מראה שזה כאילו יותר... הוא מתחיל לחשוב על קדימה, יש לו יותר סיפוק, ואז... עוד פעם, זה שלב מאוד מאוד ראשוני, אבל מהשלב הזה בן אדם מתחיל לחשוב עוד יותר קדימה. ואז הוא אומר, רגע, כשאני אגמור לבנות את הבניין, איך הוא לא ייראה? ואז, רגע, אני אגמור לבנות את הבניין 10 שנים קדימה, איך אני ייראה? איפה אני אהיה? מה, אני הולך להשתאבד בו עכשיו 50 שנה קדימה, והילדים שלי? לא, אני לא מוכן. אז מה אני כן רוצה? מה אני יכול לעשות? הוא מתחיל רחמנה לצלן, בשביל המשעבד, לחשוב. הוא מתחיל לחלום. עוד פעם, ברגע הראשון זה מאוד חלומות, שאיפות, מופשט, הוא רק רוצה לשנות את המצב. אבל הוא יוצא מהסבלנות שיש לו למצב, הוא מתחיל לשאוף קדימה, הוא מאמין בחירות, הוא רוצה אותה, ואז היא תבוא. זה הרגע בו היא כבר קרתה. הוא עוד לא יודע את זה, ואף אחד לא יודע את זה. ברגע שהוא מתחיל לחלום, זה כבר קרה. פרעו, כדי שזה לא יקרה, מה הוא אומר? תכבד העבודה לאנשים ויעשו בה, ואל ישעו בדברי שקר. דברי שקר מבחינתו, שזה, שלא יתחילו לחלום על משהו אחר. תכבד העבודה לאנשים. שלא יהיה להם רגע אפילו לראות את מה שהם עשו וליהנות ממנו. פתאום בולעו, רעמסס, וכך אפשר לקחת אומה, שבזמן האבות הקדושים, אתה רואה אותם אנשים חזקים, אנשים עוצמתיים, כן, אני לא מדבר על אברהם, יצחק ויעקב מבחינה רוחנית, אפילו מהפשטות של הסיפורים בתורה ומה שלמדנו בחיידר, בגן, כן, אנשים מאוד חזקים, עם יהודה שלא מוכן לשתוק, ועם יוסף, עם כל ה... איך הצאצאים שלהם תוך דור שתיים נהיים כל כך חלשים? לא שמענו על מרד גטו גושן או על המרידה שנעשתה ברעמסס. כלום. משעבדים אותם והם נותנים את זה. כאילו מה? איפה הם? למה הם לא מתעוררים? אבל ברגע שפרעה מצליח להביא אותנו מצב כזה, של כזאת עבודה שפי תהום בולעו, והם לא מצליחים להסתכל קדימה, מטר קדימה, אלא הם עסוקים רק בעבודה. הם לא מצליחים להתרומם בה, עוד פעם, ברובד הכי נמוך של התרוממות, לראות מה שקורה, להבין את מה שקורה, הם שקועים לגמרי. ולכן מצרים, מדינה קשה. עוד פעם, אם הגרסה כאן אומה קשה, אז ההתנהגות של המצרים. אם זה מדינה קשה, יכול להיות שההגדרה היא הגדרה של המקום.
בסדר? אז זה אולי כן תלוי בגרסאות כאן, אבל יש פה באמת פרעה מלך קשה, ומצרים אומה קשה. אני... יש פה את הרובד הרוחני של הדברים, כמו שהגאון מסביר, אבל אני רוצה להראות שזה לא רק הרובד הרוחני, גם הרובד הפיזי הפשוט, שפרעה היה פשוט אדם קשה, אדם רע, ומצרים הייתה מקום קשה, ואומה רעה, ומדינה שהיה קשה לעבוד בה, פיזית. עכשיו, לא רק זה, אלא שגם הקושי הפיזי הזה גרם לקושי רגשי, קושי נפשי, נקרא לזה קושי פסיכולוגי. אין רגע של מחילה, אין מקום לתקווה, אין אפשרות להתחיל לחלום, ואין אפשרות לחשוב שאולי יום אחד המצפון שלו יתעורר, כי המצפון שלו נקי, הוא מעולם לא ישתמש בו, והוא גם לא הולך להשתמש בו, כי הוא סולח לעצמו על הכל. אז אין מה שיעורר אותו, אין מה שיגרום לו. יום אחד שיחאב לו הראש, הוא יחשוב, רגע, אולי אני מתנהג לא יפה לעבדים שלי. זאת אומרת, אין מקום שזה יקרה. בסדר, אז אני חושב שפשוט צריך להראות את הדרגות השונות שיש בדבר הזה. מהשורש הרוחני של הדברים, והשורש והמציאות ההתגלות הפיזית לגמרי של הדברים דרך הרבדים השונים. טוב, בכל מקרה, עבדים היינו לפרעו במצרים. זה עבדים היינו, עבדות, לפרעו מלך קשה, במצרים מדינה קשה. כנגדם, אומר הגאון, אמר גם כן ג' דברים, ויוציאנו השם. אלוקינו משם, ויוציאנו השם, וכאן ההגדרה היא, ויוציאנו הוויה, כן? ויוציאנו הוויה, זה נגד פרעו שעשה עצמו אלוהיקה. פרעו הרי עשה את עצמו אלוהים, ליאורי וניאסיטיני, והוא קרא לעצמו אלוהות. ואז איך התבטא לאלוהות של פרעו? על ידי שהיה גילוי של שם הוויה. הגילוי של שם הוויה גילה את זה שהפרעו, שמוגדר במדרש, האריזל כותב את זה בדרוש א' משאר הכוונס, שהיה מכשף גדול. אז הכישוף, זה איך אומרת הגמורה בסנהדרין, זה מכחיש עם פמליו של מעלו. הוא מכחיש כביכול את הבעלות של הקדוש ברוך הוא על העולם. ואז כנגד כוח הכישוף, יש לנו, הגמורה אומרת, רב חמין בן דויסה אומר לאותה מכשפת, שקוין לי, את יכולה לקחת אפר מתחתיי ולנסות לכשף אותי, את לא תצליחי, למה? אין עויד מלבדו יקסיב. נכון? אין עויד מלבדוי. זאת אומרת, אין עויד מלבדוי, זה מבטל את הכוח של כשפים. פרעו כמחשף, מגלה, מסכים רק לשם אלוהיקים. נכון? מי הוויה אשר יש מה בכל אלוהי? זה כתוב בזויר, והאריזל בדרוש א' משאר הכוון הסדרושי פסח, מעריך בזה מאוד. שם הוויה הוא לא מוכן להכיר בכוח הכישוף שלו. זאת אומרת, בגלל שהוא מחשף, הוא יודע שיש עכשיו סילוק של הזה, ולכן הוא... לא ניכנס כרגע לדברי האריזל בשאר הכוונס, אבל לכן הוא נלחם נגד שם הוויה. גם הגאון ביואל אויר כותב שהשם הזה של שם הוויה קשה לו מכוילו. שם אלוהים הוא הסכים לקבל, אבל שם הוויה היה קשה לו מאוד לפרעה, לא הסכים לקבל את שם הוויה. אבל כשמתגלה שם הוויה, מתגלה אין עויד מלבדוי, מתבטל הכוח של כשופים. ולכן אותו אחד, אותו פרעה שעושה עצמו אלוהה, ויוציאנו הוויה, היה גילוי של שם הוויה, לא היה לידי מהלך, ולא היה לידי סורוף, ולא היה לידי השוליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודוי ובעצמוי, מתגלה, כן? מתגלה שם הוויה. בסדר, לא ניכנס כעת להגדרות המדויקות של בכבודוי ובעצמוי, אבל מתגלה פה שם הוויה, וברגע שמתגלה שם הוויה, הכוח שלו מתבטל פרוי, כן? לא, לא, לא שליח, לא, שם שייך מכחישין פמליו של מעלו. בסדר? זה מה שהם מכחישים. אבל כשזה מגיע הגילוי של אין עויד מלבדוי, כבר אין לו כוח להכחיש. ואז מתבטל הקליפה של פרעה, מתבטל כוח העביד הזורה של פרעה. פרעה מכיר בזה, שכן, איך אומר לו הפסוק? אמר הפסוק, עד מוסאי מיינטו, ליאון נויס מפונוי. עד מתי אתה ממען להכניע את עצמך מפני, להיות עני לפני. עד מוסאי מיינטו, ליאון נויס מפונוי. ואת הביטול של פרעה, זה שם הוויה, מגלה את אין עויד מלבדוי, שהקדוש ברוך הוא מתגלה בארץ מצרים, ויוציאנו הוויה, זה מבטל את הכוח של פרעה, את האליליות שלו, ופרעה נכנע, הרי אתם ברשותכם, הרי אתם לעצמכם, זה הכניעה של פרעה. ויוציאנו השם כנגד פרעה. אלוהיקנו הוא נגד עבודים. כן, ויוציאנו השם אלוהיקנו, אלוהיקנו האלוקים שלנו, שעכשיו הוא אלוהיקנו, ולא אנחנו, אומר הגאון, עמוי ועבודוב, כן, הוא נשמע שהוא מתבסס על לשון הפוסק במזמור לסוידו, דעו כי השם הוא אלוהיקים, הוא עושונו, ולא אנחנו עמוי וצויים הריסוי, נכון, עבוד היים, ולא יעבודים לעבודים, וכשנהיינו עבדי השם, אז בטל מעלינו האפשרות והמציאות שאנחנו עבדים של פרעה, וזה בא לידי ביטוי במילה אלוהיקנו.
אלוהיכינו. עכשיו, זה מעניין, האבא שלי טוען שזה, הגויים כותב שהוויה, אלוהיכינו הוויה, שאומרים שמה ישראל, יש פה גימל שיימויס, אומר הגויים, גימל שיימויס, שצריך לכוון בהם אוי אוי וויה. לכאורה זה שתי שיימויס, זה הוויה והוויה, השם והשם, לא אלוהיכינו. אני לא אומר שזה לא, זה גימל שיימויס, אוי אוי וויה, אבא שלי מבאר שזה הוויה הראשון, השם הראשון, שמה ישראל, השם, אלוהיכינו, השם הראשון זה הויו, אלוהיכינו זה הויווה, והשם אחד, השם זה יהיה. למה? אגב, זה מאוד נכנס בפשט של הדברים, אני לא יודע כמה אני יכול להיכנס לזה עכשיו, אבל בסדר. אני נכנס מאוד לפשט של הדברים גם לפי רשי. רשי הרי אומר, על התוירה, כן? אומר, שמה ישראל, השם שהוא היום אלוקינו, כן? השם זה הויו, אלוהיכינו, היום הוא אלוהיכינו, זה הויווה, הוא יהיה השם אחד שכל האומות יכירו בו. אז יש פה אויו, אוי וויה. זה אומר שהגויין אומר שיש פה שולוי שם שצריך לכוון אויו, אוי וויה, זה לא אויו, אוי וויה השם אחד, ואויו, אוי וויה השם השני. כן, דבר הגויין הידוע, כן, הוא אומר בכל שם צריך לכוון אדוין הכויל, אבל בשלוש שמות של שמה ישראל צריך לכוון אויו, אוי וויה. זה אומר בעצם שלושתם. כמו שלמייסה גם הוא מכוון אויו, אוי וויה בכל אחד מהם, כן, אבל בסדר, כי משתדלים בכל שם הוויה לכוון אוי אוי וויה. אבל אומר, מה שהגויים מתכוון זה האויו. עכשיו, מה ש... לא ניכנס, זה באמת סוגיה נפרדת, נשאיר את זה בצד. אבל אלוהיכינו זה הויווה. הוויידה שלנו היום, זה בקשר להויו, אוי וויה, הוויידה שלנו זה אלוהיכינו. ואלוהיכינו זה להיות עבודים לקדוש ברוך הוא. אין כערכו, השם אלוהיכינו באוילום הזה. יש גויין בשיר השירים, בפירוש לשיר השירים, בייס חס, הגויין כותב את זה בכמה מקומות, הוא אומר, יש ארבע עולמות, אוילום הזה, אוילום הבא, ימות המשיח ותחילה סמייסים, נכון? למדנו את זה גם בביור על הגודל של פסח, שהגויין אומר שזה כנגד ארבע כוסות, וכנגד ארבע עינויים וכו'. אז הכוח הזה של אין נרמז, אומר הגויין, תקנו אנשי כנסת הגדולו, אין כערכו, השם אלוהיכינו באוילום הזה, ואין זו לא זכו מלכנו לחיי אוילום הבא, אפס בלתחו גוי עלינו למויס המושיח, ואין דוי מלכו מוישיינו לזכייה סמייסים. אז אומר הגויין, הארבע לשני סעיל הזה, אין כערכו, זה בו אילום הזה, אין זו לא זכו מלכנו לחיי אוילום הבא, אפס בלתחו גוי עלינו למויס המושיח, ואין דוי מלכו מוישיינו, אז יש פה ארבע לשונות, השם אלוהיכינו, מלכנו, גוי עלינו ומושיענו. כנגד, אוי למה זה, אוי למה בו, ימויס המשיח, ותחייה סמייסים. זה כנגד גם ארבע כוסות. בסדר, זה כבר ראינו מקודם. הגויים גם כותב שזה כנגד ארבע פרשיוס. בסדר? כנגד ארבע פרשיוס, אין כערכו השם אלוהיכינו בו, אוי למה זה. זה שקולים, פרש השקולים, לכן ערך. ערך זה כסף, ערכי אולי, נכון? ערך שמשלמים. ואין זולוסכו מלכנו לחיי אוי למה בו. אפס בלתחו גוי עלינו, זה אין זו לא סכו מלכן לחיי אוילום הבא, זה אין זו לא סכו, זה נראה לי מחייס המולק, אני לא בטוח, נראה לי שזה, אין זו לא סכו, אפס בלתחו גוי עלינו למויס המושיח, זה פרש הספורו, ואין דו ממחו מישי אין לסחייס המייסים, זה פרש הסחוידש. אבל בסדר, זה באמת אריכס גדולה, ואבא שלי יש לו המון המון אריכס לבאר את הגויין הזה עם כל הפרטים שלו וההתאמה שלו, אבל לענייננו, בסדר? לענייננו. שימו לב שאין כערכו, השם אלוהיכינו באוילום הזה. בסדר? כשאנחנו מדברים על עבודים לקדוש ברוך הוא, על ההויווה, התפקיד שלנו באוילום הזה, התפקיד שלנו זה אלוהיכינו. אין כערכו השם אלוהיכינו באוילום הזה. הגויין גם, זה ראינו מקודם בשיעורים הקודמים, אומר נגד דלת עולמות, אוילום הזה, ימויס המשיח, תחייה סמייסים אוילום הבא, כוס ראשון זה קידוש נגד אוילום הזה, שצריך להתקדש עצמו בעולם הזה. וזה הוויה של אלוהיכינו. שהקדוש ברוך הוא אלוהיכינו, ואנחנו, לא אנחנו, עמוי ועבודו, ואנחנו מקדשים את עצמנו, זה הוויה של קידוש, זה כוס ראשון, זה אלוהיכינו, הויווה, כן, הוויה שלנו היום בהויווה. עכשיו, זה גם כן כערכו, השם אלוהיכינו באוילום הזה. כן, הערך אולי, הערכי. עכשיו, אין כערכו השם אלוהיכינו באוילום הזה, זה גם יהיה מאוד מעניין. בגזרה של הומו, הרי מה קורה? יש מחירה של עם ישראל, נכון? כי נמכרנו אני ועמי, הוא בא ורוצה לשלם עשר אלפים כיכר כסף ולקנות את עם ישראל שהם יהיו שלו, ואז מה מתברר? מתברר לא, אוסם אלוהי קום צדידכו ודוחה את העשר אלפים דידי. שהגיע עם ישראל ובכוח השקולים, נכון? לכן מקדימים את השקולים, בכוח השקולים הם כבר נקנו להיות של הקדוש ברוך הוא. השקולים זה אין כערכו השם אלוהיכינו באוילום הזה. הם כבר עבדים שלו, אי אפשר לקנות אותם לעבדים, למישהו אחר.
זאת אומרת, שימו לב ההתאמה של הדברים, אין כאר ככה, השם אלוהיכנו באוילום הזה, זה בעצם שקונים, זה המצב של יהודים באוילום הזה, מיציאת מצרים והלאה, שהם כבר עבדי השם, ולא חל עליהם קניין שפרוי עכשיו הומון, רוצה לקנות אותם מהחשבירש. כבר לא שייך בהם קניין, כי זה בא ודוחה. טוב, סוגריים, בסדר? עכשיו, זה הדבר השני, שזה מבטל את כוח העבודים, אלוהיכנו. הדבר השלישי אומר הגאון, משום ג' משום נגד מצרים. אז עוד פעם, יש לנו עבודים, אוינו, עבודים לפרוי, שזה מלך קשה, במצרים, מקום קשה. ואז ויוציאנו השם מבטל את פרוי, אלוהיכנו מבטל את עבודים, כי נהיינו עבדי השם, משום, זה, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו, משם, מאיפה? ממצרים. זה היציאה ממצרים. עכשיו, זה שלושת החלקים האלה. עבודים היינו פרוי במצרים, ויציאנו השם אלוהיכנו משום. היצורת היציאה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו, ביוד חזוקו, אומרת הגודה, ובזרוע נטויו. אומר הגאון, מה הפירוש בזויות חזקו וזויות נטויו? ביות חזקו פירוש בעל כורחם. כלומר, על ידי המכות הוכרחו להניח לנו לצאת. והוא קורא זה ביות חזקו על המכות שעשה להם. זאת אומרת, היה פה גילוי מיוחד שהקדוש ברוך הוא מוציא את עם ישראל ממצרים לא בחסד מצרים שריחמו עלינו ושהבינו ושהם נתנו לנו את החירות. לא. את החירות שלנו קיבלנו ישר מהקדוש ברוך הוא, וזה חסד גדול. כי ברגע שאת החירות שלנו קיבלנו ממישהו, המישהו הזה יכול להחליט יום אחד שהוא לא רוצה לתת לנו את החירות, ואז הוא מסבך אותנו, או שאנחנו לא רואים את מקור החירות שלנו בעצמנו מול הקדוש ברוך הוא, אלא במישהו שנתן לי את הזכויות. אני מסתמך על מגילת זכויות שמישהו נתן לי. זאת אומרת, אני צריך אותו בשביל להגדיר את עצמי. לעומת זאת שהקדוש ברוך הוא מכריח את פרוי להוציא את עם ישראל ממצרים ביוד חזוקו, החירות שלנו שלמה. היא לא כפופה לשום כוח חיצוני, ולא צריכה להגיע לשום סיוע באילומה הזה, אלא רק מהקדוש ברוך הוא. הוא שיצר אותנו, נתן לנו את כוח החירות שלנו. וזה המקסימום של חירות, שתהיה יציבה, שאדם יכול להגיע לעולם הזה. אדם יכול לפנטז, לדמיין, כן, לחיות לעצמו באיזה בועה שהוא נתן את החירות לעצמו. אבל הוא לא יצר את עצמו, והוא לא נותן חירות לעצמו, ואין לו כלום. זה החופש לחיות עם, לשחות עם קרישים, כמו שזה נקרא, כן? אני לא... הפקרות. אבל החופש, חירות, אמיתית, כן? זה מגיע מהמקום הזה שבו הקדוש ברוך הוא נותן, יצר אותי כתפקיד באוילום הזה, ונתן לי את החירות לעשות, את הבחירה שלי ולעשות את מה שאני צריך לעשות בדבר הזה. טוב, הזכרנו את זה כבר בשיעורים קודמים, אני לא רוצה לחזור לזה כרגע, אבל לכן זה גם קורה, פה מספיק לנו הנקודה הזאת שזה לא מגיע מכוח של מישהו או משהו, בשר ודם, שאני צריך לעשות וי עליו גם כן, אני לא צריך לפייס אותו. אף אחד, איך ששמואל הנובי אומר לשאול המלך, כשהוא מגיע להעביר עליו ביקורת, למה אתה פוחד מהעם? אז הוא אומר לו, השם שלח אותי למשוח אותך למלך על ישראל. אתה הולך עכשיו, כך מסביר המלבים, ושואל את העם מה לעשות? למה הם מינו אותך? אתה קשור אליהם במשהו? הם בחרו אותך. למה אתה נותן להם דוח? למה אתה בכלל עסוק בלשמוע את מה שהם אומרים? הקדוש ברוך הוא מינה אותך, והוא אומר לך להוביל לפי מה שהוא אומר לך. אז כשיש ציווי של הקדוש ברוך הוא לך ויקיסו איזה חטוי מסמוליק, אתה עכשיו מתחיל לעשות כי יורייסי איזה אום וישמע בקוילום? הם מינו אותך, הם שלחו אותך, אתה פקיד שלהם. זאת אומרת, וכל אדם אמור להגיד את זה לעצמו, כן? אני חייב לפרוי משהו? אני חייב למישהו משהו? מי שיצר אותי, ברא אותי, שם אותי בעולם, מחיה אותי כל רגע ונותן לי את הכל, זה הוא. זה הקדוש ברוך הוא. אז אני עובד מולו. למה בכלל לעשות חשבון מה מישהו אחר חושב או עושה או ימצא חן בעיניו או לא ימצא חן בעיניו? הזכרנו כבר את המהר"ל שחירות זה לא להתפעל מכלום. זאת אומרת, לא להתפעל, לא מתוח, לא מה שנקרא היום בעברית להתפעל, ispailes, כן? אלא לא להתפעל, לא להיות מופעל על ידי אחרים. אלא מופעל אך ורק מתוך עצמי, מתוך ההכרה הפנימית שלי, שמחוברת אל היוצר הבורא שמחיה אותי. כוח החיים הפנימי שבתוכי, שמחובר לכוח האלוקי, כן? בכל אופן, אבל זה ביות חזוקו, וזה מגיע דווקא בעל כורחון, על ידי המכות, הוכרחו להניח לנו לצאת, והוא קוי על המכוי שעושה להם. ועוד חלק היה בגאולה, מצד אחד ביות חזוקו, מצד שני, ובזרויה נטויו. והוא, אומר הגאון, באיסגליה,
בגלוי לאין כל, ולא כמו שבורחים משם, כמו שכתוב, בעצם היום הזה וכולו. בעצם היום הזה יצאו בני ישראל מארץ מצרים, נכון? הם לא יכלו, זה רשי מביא את זה בדבורים, בדבורים למד בייס מנחס, בפרשת האזינו. למה כתוב במצרים, מה ראה לומר במצרים בעצם היום הזה? לפי שהיו מצרים אומרים, כך וכך, אם אנו מרגישים בהם, אין אנו מניחים אותם. לא ניתן. ולא עוד, אלא נוטלים סייפים וחרבות ואנו הורגים בהם. אמר המקום, הרי אני מוציאם בחצי היום, וכל מי שיש בו כוח למחות, יבוא וימחה. בוא נראה אתכם. ולכן בעצם היום הזה, המדרש, הספרים מביא את זה שם על עוד כמה דברים שהיו בעצם היום הזה, גם על המבול, גם על מיסס מוישה רבינו, זה וורטים ידועים יש על זה. אבל בעצם היום הזה, הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל במצרים בצורה כזאת שכל מי שיבוא וימחה. בריש גלי, בהסגליה, ובני ישראל יוצאים ביד רמו, אומר התרגום, בריש גלי, יוצאים ביד רמה. זה החלק השלישי, יותר מדויק, החמישי של יציאת מצרים. בסדר? יש לנו פה, ויוציאנו השם, שזה מבטל את פארוי, אלוהיקנו, שזה מבטל את אבודים, משום נגד מצרים, ביוד חזוקו בעל כורחום, על ידי מכות. זה אולי מקביל למה שהיה לנו בקטעים הקודמים, בשתי הלשונות, לפי הגויין, הרי כל שלישי כולל בתוכו שתי חלקים, בשפוטים גדולים ובזרועי הנטויה. אז הבשפוטים גדולים מקביל לביוד חזוקו. בסדר? עד כמה שהשלוש שם חמש כאן מקביל למה שהגויין אומר שם, את הארבע לשונות שהן בעצם שלוש ושתיים. כאילו השלישי מתפצל לשתיים, הגואלתי מתפצל בשפוטים גדולים וביוד חזקו, אבל אני באמת לא רוצה כרגע להתכנס להשוות את זה, אבא שלי בדעה שזה לא מושווה ועדיין יש מקום לדון בזה, אז אני שם את זה בצד, רק שיש מקום להשוות את זה לשם, אני מניח את זה כרגע, עדיין צריך ברור, בסדר? אבל יש לנו ביוד חזקו ובזרועי הנטויו. זה היה נטוי בישגליה. עכשיו, הגויין בא ואומר, וזה שאומר, כרגע הגויין הסביר את לושן, האגודה, נכון? עכשיו, הגויין אומר לך, כל מה שכתוב כאן באגודה בעצם מגיע מפסוק. איזה פסוק? כתוב בפסוק בויקרא, אני השם אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, מהיויס להם עבודים, ואשבור מויטויס ולכם, ואוילך אתכם קוימם יוס. יש פה תיאור שהתורה מתארת בפרשת בחוקותי, את יציאת מצרים, אני לא יודע בחוקו ישראל, ויקרא חובוב י' ג' אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים מיויס להם עבודים ואשבור מויטויס ולכם ואוילך אתכם קוימם יוס. בא הגויין ומראה, אומר לכאורה נראה שיש בזה מילות כפולות ושונות, נראה שזה אותו, למה התורה מעריכה כל כך לתאר את זה במילים כפולות ושונות, אך הוא אומר הגויין כמו שכוספתי. בוא ניקח את הפסוק הזה, נפרק אותו לחמש חלקים שראינו פה באגודה. אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם, זה הוויה, אלוהיכם אשר יוצאתי אתכם, הוא נגד ויוציאנו השם, שהוא נגד פארוי. כן? ויוציאנו הוויה, הקדוש ברוך הוא, השם הוציא אותנו ממצרים. זה החלק הראשון, אני השם אלוהיכם אשר יוצאתי אתכם. מי ארץ מצרים, זה ההגדרה של החלק שראינו פה, משום, נכון? החלק הזה, מצרים, משום, מארץ מצרים, הוא נגד משום, שהוא נגד מצרים, כמו שכתבתי למעלה, כן? כמו שכתוב למעלה, כמו שהגויין כתב מקודם. מיויס להם עבודים, מה זה מיויס להם עבודים? הוא נגד אלוהיכנו, כשהוא נגד עבודים היינו. בסדר? אז עד כאן יש לנו את שלושת החלקים שראינו, עבודים היינו לפארוי במצרים, כתוב בפסוק, אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים מיויס להם עבודים. עכשיו, יש פה עוד שתי חלקים שזה ביד חזקה ובזרוע נטויה, כן? איך הפסוק כותב את זה פה בויקרא? ואש בויר מויטויס ולכם ונגד ביוד חזוקו, ואש בויר מויטויס ולכם, לא הסרתי אלא שברתי את מוטות ולכם, כמו שכוסוב, כן, כמו שכתבנו מקודם, ואוילך אתכם קוימם יוס, זה שהוא בישגליה, שהקדוש ברוך הוא מוציא אותנו בריש גלי, בני ישראל יוצאים ביוד רומו, נכון? זה זרויה נטויה, יוד רומו, שזה אוילך אתכם קוימם יוס, שהוא בישגליה והוא נגד ובזרויה נטויה. יפה. אז הגויין מראה שבעצם כל חמשת החלקים האלה כתובים בפוסוק, שזה חמשת החלקים של יציאת מצרים. אומר הגויין, שים לב, כשאנחנו מגיעים עכשיו לחבר עכשיו את סוף ההגדה, כן, אנחנו עכשיו מתחילים לספר את הסיפור הזה, אז דבר ראשון אנחנו מגדירים, גאולת מצרים נחלקת לשלוש ושתיים, בסדר? שלוש ושתיים, שהם עבוד עמו היינו, לפארוי במצרים,
בסדר? וזה השיעבוד, והגאולה היא, ויוציאנו השם, אלוהיקנו, משם. בסדר? והצורה שזה קרה זה 3 מול 3, והצורה שזה קרה זה ביוד חזקו ובזרוע נטויו. ביד חזקה, וזה שתי החלקים שמשלימים את הגאולה, את צורת הגאולה שנעשית, בצורת הגאולה נעשית ביד חזקה ובזרוע נטויה. יכול להיות גם גאולה בלי יד חזקה וזרוע נטויה, אבל אז זה היה חסר בשלמות הגאולה. כדי שהגאולה תהיה שלמה, היא הגיעה בשתי הצורות האלה שביד חזקה וזרוע נטויה, סך הכל 5 דברים. אומר הגאון, אנחנו נגיע סוף ההגדה, ונגיד שכל שלא אמר 3 דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו. בסדר? אומר, מה אנחנו נגיד שם? פסח, מצה ומרור. אומר הגאון, וכנגד אלו 5 דברים, נתן לנו השם 5 דברים. כנגד 5 חלקים של הגאולה, ישמור הוא נותן לנו 5 מצוות בלילה הזה. פסח, מצו, מרור, 2 טיבולים. זה מה ששאלנו במה נשתנו, נכון? 4 שאלות שבתוכן יש על 5 פרטים, על פסח מצה, פסח או הסייבר, כן? מצה מורר ושתי טיבולים, ומראה הגאון שאיך 5 החלקים האלה הם כנגד 5 דברים האלה. אז יש לנו פסח נגד פרעוי שעשה עצמו אלוה, ואז, וכנגדו, מה ביטל אותו? אמרנו, הגילוי של ויוציאנו הוויה. והוא נגד השם שפוסח השם. כשאנחנו מסתכלים בלושן בהגודה, כן, כשאנחנו אומרים את זה, אז אנחנו אומרים שם כל שלא משהו שהדברים האלה בפסח לא יצא ידי חובתו. פסח, שהיו אבותינו הולכים לזה, על שום מה, על שום. שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אביסינו במצרים. שנאמר, ואמרתם זבח פסח הוא לשם, אשר פוסח על בותי בני ישראל במצרים, בנוקפס מצרים וזבותינו הציל, ואיקו ידום וישתחוו. אז יש לנו פה, אשר פוסח על בותי זבח פסח הוא לשם, ואנחנו יודעים שהפסיכה הזאת, זה אותו רגע שבו היה אינויד מלבדוי. לא מלאך, לא שרף, לא השליח, אלא הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, בכבודוי ובעצמוי, מתגלה במצרים, זבח פסח הוא לשם. אז הפסח, זה על הזמן הזה שבו גילוי השם באותו לילה שהיה את הפסיכה, גילוי הוויה. זה הרגע הזה. ולכן, כנגד הגילוי של הוויה שביטל את העביד הזורה של פרוי, זאת אומרת, גם במציאות וגם בעומק של העומק, זה השם הוויה. לכן זה גם נקרא פה הקודש ברוך הוא. הקודש ברוך הוא הרי מרמז על זה, שזה הגילוי של הוויה. טוב, זה בצד, למי שמעוניין. אבל יש לנו הקודש ברוך הוא במצרים. עכשיו, יש לנו, זה חלק הראשון, פסח. מצו היא נגד מצרים. כמו שאומר הפסוק, כי גרשו ממצרים ולא יאכלו להסמעמיה. אז לכן אנחנו אוכלים מצה. בלשון של הגודל בהמשך, מצה זו שאונו אוכלים על שומו, על שום שלא יספיק בציקום של אביצינו להחמיץ, עד שנגלו עליהם מלך מלכי המלוכים הקדוש ברוך הוא וגאולום, שנאמר, ויואיפו את הבוצק אשר הציעו ממצרים וגוי סמצויס כי לא יחומץ, כי גרשו ממצרים ולא יאכלו להסמעמיה וגם צידו לא יעשו להם. זאת אומרת, זה היציאה ממצרים. זה ממש המצה, היא על הרגע הזה של היציאה ממצרים. כן, היציאה שבה לא גורשו, לא יאכלו להתמעמיה. זה פשוט היציאה ממצרים, היציאה פיזית. לא היציאה מהשיעבוד, כי היציאה מהשיעבוד לא גרמה למצה. לא הגילוי של הוויה, כי גם זה לא גרם למצה. גם לא הביות חזוק העוזרי הנטויה, כי זה לא גרם למצא. הגרימה למצא, מה שגרם למצא זה היציאה מארץ מצרים לחוץ לארץ מצרים, היציאה מהמצרים, מהמדינה, לפחות מהמקום, או מהאומה, המקום שבו שולטת האומה, בסדר? היציאה מתחתם, זה היה הרגע שבו כנגדו יש מצא. אגב, באותו דיוק, כמו מקודם הקדוש ברוך הוא, פה מה כתוב? עד שנגלו עליהם מלך מלכי המלוכים, הקדוש ברוך הוא. בפסח שהיו אבותינו אוכלים, זה לא כתוב. כתוב רק שניגלו על... שפוסח הקדוש ברוך הוא. פה כתוב שניגלו עליהם מלך מלכי המלוכים. למה? כי החלק של מצרים, כן, זה... טוב, מלך מלכי המלוכים. יש, אני לא יודע כמה להיכנס לזה, אבל יכול להיות שיש פה עוד נקודה. הגאון הרי מסביר בקטע דיאכולו אבוסונו שלמדנו, שבעצם זה אותה מצה. לחם עויני, רק שאכלו אותה במצרים, כמו שמובא באבודרם ובאברבנל, בתור לחם של עניים, כמו, נכון, איך אברבנל כותב, שכשהם היו, כשהאבן עזרא, נכון, היה בכלא, אז הוא אכל, נתנו לו שם לאכול מצות, יש מרבי יצחק הישראלי, איפה זה? לחם עויני, תהיה חולו אבו סונו. אבו דרם כותב בשם, אמר רבי יוסף האזובי בשם הרב אברהם אבן עזרא, שהיה שבוי בהודו, והיו מאכילים אותו לחם מצה ולא נתנו לו לעולם חמץ. ואתה מפני שאינו מתעכל במהירה כחמץ ויספיק ממנו מעט.
ואותו דבר גם כותב זבח פסח, הברבנל, כבר כתב יצחק הישראלי בספר המסעדים, שפת המצה קשה מאוד להתעכל בעצתומך ומתאחרת לצאת משם ומולידה רוח וסתומים, ושהיא מאכל נאות לעמלים יותר מן הלחם החמץ. והמצרים לסינתם את בני ישראל, וכדי שיספיק להם לחם מועט, היו נותנים עליהם בבנייני המלך ובמעשי הלבנים לחם מצה. בסדר? אז לכן כשאנחנו באים לאכול מצה, אנחנו אוכלים את הלחם, דיאכלו אבטנה, בערד המצרים. אבל אנחנו אוכלים את זה, אומר הגאון, על שם היציאה, על שם הגאולה, שלא הספיק בצקם להחמיץ. זאת אומרת, במצות עצמם, יש אותה מצה מסמלת שתי דברים בו זמנית. היא מסמלת גם את לחם עוני, שאכלו במצרים ובכלא בהודו, וכן, סבל ושבי, והיא גם מסמלת את הגאולה, אומר הגאון. גוען שאנחנו אוכלים דיח או לעבוצנו בארץ במצרים. והלחם, המצות, זה על שם הלחם הזה, זה לא על האכילה במצרים, רק על היציאה לחירות. כי מחמת הלחם שאכלו מחמת פי חיפזון, זה לא לחם עויני. זה כי היה ברצון טוב ובשמחה. אז או לחמו עניו, דיח או לעבוצנו בארץ במצרים. זאת אומרת, ויש את הלחם של היציאה, זה חג המצות. זאת אומרת ככה, המצה היא בעצם אותו מקום. מה שמשתנה, זה היחס שלנו אל המצה. האם אני אוכל את זה בסבל, בשבי, בסבל, או שאני אוכל את זה כסמל לגאולה? זאת אומרת, הדבר אותו דבר, אני מתייחס אליו אחרת. כשפרוי קיים כאליל, והקדוש ברוך הוא מתגלה כשם הוויה, והוא מתבטא לגמרי, כן? לא אלוהים שיש שם גם אלוהים אחרים, איזה אחיזה לחיצונים, אלא ביטול גמור, עיין בדרוש, שער הכוונס דרוש א', בדרושי פסח, כן? כשהוא מתבטל, הוא מתבטל, הוא כבר לא קיים. אותו דבר גם העבדות. העבדות מתבטלת. ארץ מצרים עדיין קיימת. מה משתנה? היחס שלי אליה. בסדר? לכן זה גם דומה למצא. אולי זה דרך דרוש קצת. זה דומה למצא. המצא קיימת. השאלה איך אני חווה את המצא. איך אני מתייחס אל המצא. האם זה לחם עוני או שהוא סמל של חירות. כי אוכלים אותו, בלשון הגרו, שם בדיאכולה וזנו, ברצון טוב ובשמחה. זה היחס, ולכן מצרים קיימת, השאלה מה אני רואה במצרים, איך אני מתייחס למצרים. וזה העניין של מצה. היציאה ממצרים, אז יש לנו פסח, זה הוויה, כנגד פרוי. יש לנו את מצו, נגד מצרים, כי ראש המצרים לא יכולו להסמאמיה. ויש לנו את מורויר, נגד עבודים, שמררו את חייהם, וכמו שאנחנו גם אומרים באגודה, על שום שמררו המצרים את חייו עושינו במצרים, שנאמר, ואימורו את חייהם בעבוד הכושר, בחוי מרו לבני, יוכל לעבוד בסודה, אז כל עבוד עושה מה שרוב דובדם בפורך, זה העבדות, העבדות עצמה, ועבדים זה כנגד מרו את חייהם. טוב, אז יש לנו פה פסח מצו ומורר, שזה העיקר, ולכן מי שלא אומר להם לא יוצא ידי חייבוסי, כן, אבא שלי אומר בדרך צחוס, זה לא יוצא, כי זה על היציאה ממצרים. בסדר? אז לא יוצא ידי חייבוסי. יש פה עוד שתי חלקים שבהם אין את הדין של לא יוצא ידי חייבוסי, כי הם על הצורה של הגאולה. בסדר? הצורה של הגאולה. זה שתי הטיבולים. שתי הטיבולים נגד ביוד חזוקו ונגד ובזרוע הנטויו. דהיינו, טיבול אחד, זה הטיבול של מרור בחרוסת, למה? להמית הקפה, הגמור בפסוחים קופת הזבוב, אומר הפופה, היחסה את המורר, צורך לשיקועי בחרויסס, צריך להטביל את זה בחרויסס, משום קפה, כי השרף בחזרת יש בו ערס כדרך הבצלים, כך אומר רשי, ומטבילים את זה, ולכן מבטלים את הקפה. זאת אומרת, זה ביוד, כן, טיבול, זה נגד להמית הקפה, אגב, גם בכוונס זה נמצא, כן, החרוי סס, יש את הכוונס שם שמה ש... טוב, לא ניכנס, אבל זה יש פה את ה... באמת לבטל את הכוח הרע ולהקות אותו, נגד מכת מצרים להכניעם. זה כביות חזוקו, ואחר דרך... ואחד, ויש גם טיבול של קרפס. הטיבול של קרפס הוא דרך חיירוס, כל הצורה שלו הוא דרך חיירוס. לפני האוכל, שאדם... פותח את הסעודה עם מתאבן, בסדר? דבר שבא לפתוח לו את התאבון, שזה דרך חירות, ולכן גם אחת השאלות של הילד על הסתירה של החירוס והאבדוס, אבל הדרך חירוס הזה, זה נגד ובזרוע הנטויו. בסדר? זה בזרוע הנטויו להראות את החירות, שאנחנו יושבים דרך חירות. עכשיו, פה יש לנו חמישה חלקים, שהם כנגד חמשת השאלות שהילד שאל בהגדה. נכון? הוא שאל על שתי טיבולים, על פסח מצו ומורר, או עשה ומצו ומורר, ועל זה אנחנו עונים לו. עבוד אמוינו לפרי במצרים, ויוציאנו השם אלוהיכנו, ויוציאנו השם אלוהיכנו, משום, ביוד חזוקו ובזרוע נטויו. זה כל הדברים ביחד, וכמו שהם מרומזים בפוסוק, אני השם אלוהיכם אשר יוציא אתכם ממצרים, ואוי לכם קוימים ביוס. ואילו לא יוציא הקדוש ברוך הוא עשיו ויוציאנו ממצרים, עכשיו, זה הגרסה אצלנו, הגרסה של הגויים שונה וזה משמעותי לכאורה, ואילו לא יוציא הקדוש ברוך הוא עשנו משום,
כן? או יסונו דווקא, לא יסב יסיינו, כי אנחנו לא מדברים על מה שהיה להם, אנחנו מדברים על העבדות שלנו. כלומר, אומר הגוין, אם לא היה מוציא הקדוש ברוך הוא יסונו בכבודו בעצמו משום, זאת אומרת, אם לא היה את הגילוי של פסח, אם לא היה בכבודו בעצמו, הקדוש ברוך הוא מגיע, או היינו, אצלנו זה הריאונו ובוננו ובני בוננו, משועבודים או היינו לפרי במצרים, בגרסה של הגוין הוא כותב, או היינו משועבודים לפרוי במצרים. אז עוד פעם, פה אנחנו מקצרים, משועבודים לפרוי במצרים. והוא נגד, אומר הגוין, ג' הנעל. א', משועבדים, ב', לפרעו, ג' במצרים. זה שלושת החלקים שעדיין היו אצלנו. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים כרגע על אבותינו ועל אנו בנינו ובני בנינו. אלא אילו לא היה מויציא הקדוש ברוך הוא יסונו בכבודו בעצמו משום, כן, הקדוש ברוך הוא לא היה מוציא, אז היינו נשארים משועבדים לפרעה במצרים. משמע כאן שיש פה נקודה של פסח זה עיקרו של הלילה. זאת אומרת, אם לא היה קורה הדבר הזה של הקדוש ברוך הוא יסונו משום, הקדוש ברוך הוא מדגיש הגוין, בכבודו בעצמו, אז לא היה קיום ליציאות האחרות. זאת אומרת, יש פה גם בתוך זה שאנחנו מסתכלים על זה, יש לנו 3 ו-2, נכון? 3 זה עיקר היציאה, ביטול של פרעה עם מלך קושה, ביטול של העבדות, ויציאה ממצרים, מעמוק עם קושה. ואז יש לנו שתי צורות של יציאה, ביות חזקו ומזרוע נטויו. עכשיו, יש פה הגדרה, זאת אומרת, אם היה חסר ביות חזוק, היה חסר בחירות. אם היה חסר בזרוע נטויו, היה חסר בחירות. בסדר? זה חשוב מאוד גם ש... אנחנו יודעים שאנחנו לא כפופים לאף אחד, וגם שכל העולם יודע שאנחנו לא כפופים לאף אחד. אז ראינו אותו בריש גלי, בהסגל, לא מספיק שאנחנו יודעים את זה, צריך שכל העולם ידע את זה. זה היה ביוד רומו, בריש גלי, שכולם יודעים. בעצם היום הזה אף אחד לא יכול לעכב, לא מצרים ולא כל האומות כולם. שומעו עמים ירגול, זוכי, לוחז, ישבי פלושס, כל העולם שומע מזה. אבל יש פה גם בתוך הפסח מצו ומורר, יש גם כן את הבסיס שהוא היסוד של הכל. לא ביטול העבדות, אלא גילוי הוויה. כי ברגע שיש גילוי הוויה, אין יותר עבדות שלמה בעולם. זאת אומרת, גם אם עד ביטול העבדות לגמרי בעולם עוד ייקח הרבה שנים, אבל עצם זה שהם צריכים לאכול לאדומה, זה כבר מבטל את העבדות שהיא לא תהיה עבדות מלאה. לכן השורש של הכל, כן, השורש של כל הגילוי בעולם, זה, אגב, אני מדבר גם כשמסתכלים על מציאות העולם, הסיפור של אקסודס, כן, הספר שמות, כן, זה יציאת מצרים, הוביל להמון המון שינויים שנתנו חירות לבני אדם. לא תמיד אנשים השתמשו בחירות בצורה נכונה, אבל שנתנו חירות לאדם בעולם, הגיע מהגילוי הזה של הקדוש ברוך הוא. ואילו, כן, אבל עוד פעם, זה מאוד מאוד בחיצוני, כי עוד פעם, דברים אמיתיים ופנימיים משפיעים גם על הדברים הכי חיצוניים בעולם. אבל בשורש, לא יוצא הקדוש ברוך הוא סביתנו במצרים, אם לא היה גילוי ששם הוויה, אם לא היה בכבודו בעצמו, הקדוש ברוך הוא מתגלה ומבטל את הקליפה של אביד הזורה, עדיין היינו משועבדים לפרוי, משועבדים לפרוי במצרים. הכל לא היה, שום דבר לא היה לו קיום. זאת אומרת, לבטל את העבדות, בלי לבטל את הקליפס בגילוי הוויה, לא היה קיום לדבר הזה. כך נראה מתוך פשטס דברי הגרו. טוב, עד כאן נלמד היום, יש המשך, אבל בעזרת השם, מקווה שהקדוש ברוך הוא ייתן כוח. אז ראינו פה, עבודים היינו לפרוי במצרים, ויציאנו השם אלוקינו משום ביד חזקו ובזרוע נטויו, ואילו לא יוציא הקדוש ברוך הוא יסענו משום, היינו משועבדים לפרוי במצרים. שם יעזרנו.